היי גייז, ותודה שחזרתם לעוד סרטון. אז היום אני עושה לכם את ההמלצות וההחמצות שלי לחודש נובמבר, ויש לי מלא להראות לכם היום, מלא. אני גם רוצה לספר לכם על הגרלה נחמדה, לכבוד חנוכה! מלא שאלתם אותי למה לא ציינתי את זה שעברתי 80 אלף מנויים בערוץ הזה, בערוץ הראשי. אז קודם כל, באמת וואו, מטורף. כל פעם שאני עולה עוד מספר, נגיד מ-60 אלף ל-70 אלף ל-80 אלף, כל פעם מחדש זה מפתיע אותי, וכל פעם אני אומרת, לא האמנתי בחיים שהערוץ יכול להגיע בכלל למימדים האלה ולמספרים האלה. בשביל להגיד לכם תודה, רציתי לעשות לכם באמת הגרלה, וידעתי שאני כבר אחכה לחנוכה, כי 80 אלף ו8 ימים של חנוכה ממש מסתדר טוב. אז הגרלת חנוכה סלש הגרלה, להגיד תודה באמת שהגענו ל-80 אלף עוקבים, הפעם מיועדת באמת לנערות. אני ממש מתרגשת להגיד את זה, כי אני יודעת שאתן כל כך פעילות, והרבה מהסיבה, בוא נגיד ככה, שהערוץ שלי באמת גדל והגיע למספרים האלה, זה בזכותכם, בזכותכן הנערות, שבאמת צופות ועושות מלא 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 רעש ברשתות החברתיות, ומצביעות לי, אם זה היה בערוץ הילדים, עכשיו עם הסקר ראש אחד הזה, של המאמי הלאומית והיוטיוברית השנה, אז אני יודעת שאתם מצביעות ואני יודעת שאתם עושות כל כך הרבה בשבילי, אז החלטתי הפעם לעשות הגרלה לחנוכה באמת בשבילכן, בשביל הנערות הצעירות יותר שצוחות. אז המתנה שתהיה הפעם זה סט מושלם של סקארה, יש לי פה עוד, תכף אני אראה לכם. יש שני דברים בתוך הערכה, בתוך הסט הזה שאין לי בבית, אחד מהם אני צריכה להגיד זו מחברת, והדבר השני זה גם כוס כזה, בקבוק כזה למים או לשתייה, מה שתשתו. זה סדרה שקוראים לזה Lovely Princess, וזה סדרת טיפוח לגוף עם ריח מדהים של תותים ו... איך הגדרתי את זה? תותים וקצפת כזה. אני אראה לכם זריז מה יש בסדרה. יש את החמת גוף שנראית ככה, ואפשר לראות שזה ממותג ממש ממש יפה, כל ה-Lovely Princess, ממותג באמת לנערות, לצעירות. הקרם גוף הרגיל, הכל באותו ניחוח, אז חשוב לי לציין. קרם ידיים, קרם גוף קצפת, שכאילו יש יותר כיף מזה, וזה קרם, ספרי גוף נצנצים, שמושלם, מושלם, מושלם, ויש מראה קטנה קומפקטית כזו, גם שמעוצבת וממותגת יחד עם שאר הקולקציה. אז לכבוד 8 ימים של חנוכה ו-80 אלף בערוץ שלי, הולכות להיות 8 זוכות שיקבלו את כל הערכה, כולל המחברת והכוס שלא הראיתי. 4 מתוך הזוכות יהיו מכאן מהערוץ שלי, אז כל מה שצריך לעשות זה להיות רשומות ומנויות לערוץ, להשאיר למטה תגובה שאת מעוניינת להשתתף עם כתובת המייל שלך, זה ממש ממש חשוב, כי ככה אני אוכל בעצם ליצור איתך קשר אחר כך. ו4 זוכות יהיו בעצם מהאינסטגרם, אז אם אתם עוקבות גם וגם תוכלו להשתתף גם וגם ולהגדיל את הסיכוי לקבל מתנה. באינסטגרם לא צריך להשאיר לי את כתובת המייל, כי אני אוכל דרך הדירקט בעצם ליצור קשר עם הזוכות, אז כל מה שצריך לעשות זה לרשום לי תגובות על התמונות שאתם מעוניינות להשתתף בדבר הזה. בגלל שבאמת אתם תקבלו את כל הערכה ויש 8 זוכות בכל רחבי הארץ, אז סידרתי את זה עם סקארה, שאתם פשוט יהיה נורא נורא קל, במקום לשלוח לי כתובת וכל הדברים האלה, אתם תוכלו פשוט להגיע לסניף הסקארה הקרוב אליכם ולקחת בעצמכם את כל הערכה. אז לא לשכוח להשתתף, ובואו נמשיך עם נושא הסרטון. בסרטון הקודם שאלתי אתכם איך אתם אוהבות את הפורמט שאני מדברת על קטגוריות ופחות אהבתם את זה, אז אני חוזרת לכמו שהייתי עושה פעם. קודם אני אראה לכם את כל הדברים שבאמת כל כך אהבתי ושאני ממליצה עליהם החודש, ובסוף אני אראה לכם על מה שפחות התחברתי. אז כן, אתם בטוח כבר יודעות את זה ושמתם לב, ובטח בסרטון הזה מי שעוד לא שמה לב בטוח שמה לב שהסתפרתי וצבעתי קצת את השיער. אז השיער שלי בחודש נובמבר עבר שינוי, והוזמנתי, היה לי באמת את העונג ואת הפריבילגיה, הוזמנתי על ידי קרסטס לנסות טיפול של אמפולה ושל מסכות, והם פשוט עשו לי שיער מחדש, זה היה מדהים. אני ממליצה לכל אחת להגיע למעצב השיער שלה איפה שמוכרים קרסטס ולבקש טיפול כזה של אמפולה ובוסטר ומסכות, וזה פשוט
באמת מחזיר את החיות לשיער, זה מדהים, אני בטוחה שאתם יכולות לשים לב להבדל. במסגרת של כל הטיפול הזה, גם קיבלתי מלא מתנות מקרסטס. אחד מהם זה הערכה הזו, אני השארתי את זה בקופסה בשביל להראות לכם איך זה מגיע בעצם. זה דבר מדהים, קוראים לזה קרם קרונולוגיסט, אני מקווה שאני אומרת את זה נכון. אתם יודעים שאני מתה על המוצרים של קרסטס, הם סופר מקצועיים, הם סופר סופר טובים לשיער. זה, אבל כל זה, וואו, זה באמת ברמה אחרת. מקבלים פה כוס בשביל לערבב את החומר בפנים, וסטיק כזה בשביל לערבב. זה בעצם המסכה עצמה, שזה נראה ככה, לבן, כמובן שעם ריח מדהים, what else. וגם מקבלים את הפנינים האלה, שזה בצבע אפור, ובעצם שמים קצת מזה בקוס, ושמים כמה פמפים מזה בקוס, מערבבים ביחד, ומורחים את זה, wait for it, על הקרקפת. פעם ראשונה שאני מכירה באמת מסכה שדווקא מומלץ לשים על הקרקפת. אז שמים את זה על הקרקפת, והשאריות כן מורידים למטה, אבל זה מרגיש כזה קר על הקרקפת, זה מדהים, ממש עושה טיפול, ממש מהשורש, השיער שלי מרגיש באמת הרבה יותר בריא, לא שמנוני, הדבר הזה באמת מדהים, אני לא האמנתי כמה שזה יעשה לי וואו, כי אני כבר מלא זמן משתמשת במסכות של קרסטס, וכל פעם אני אומרת, זה יותר טוב מהקודם, זה יותר טוב מהקודם, אמרתי, טוב, כבר אי אפשר to impress me, כאילו לגרום לי להתרגש מחדש, והם עשו את זה הפעם עם הערכה הזו, באמת מדהים. הדבר השני זה שמן בוסם לשיער, זה גם מהסדרה של קרונולוגיסט, ומה שכל כך אהבתי בזה, זה הרבה פעמים כשאני עושה עיצובים בשיער, ואתם מכירות את השיער שלי, הוא חלק מטבעו, כשאני שמה שמן, הרבה פעמים זה גורם לזה ליפול, ולראות כזה מייף, אז השמן הזה נותן לזה את הברק ואת הבאונסיות שאני כל כך אוהבת, הוא כליל, ויש לו ריח באמת באמת מדהים, זה שמן בוסם לשיער. זהו, חברתי מספיק על המוצרים האלה, אני חייבת לעבור הלאה. נעבור למוצר איפור שגיליתי בחודשיים האחרונים, ואני לא יודעת למה זה לא נכנס בחודש קודם, אבל הפעם אמרתי אין, זה חייב להיכנס. זה הפודרה בתפסורת של קלרינס, איך הם קוראים לזה אפילו? אני אפילו לא יודעת. Mineral Loose Powder F2 Medium, זה הגוון שלי. קודם כל האריזה עצמה, עזבו את זה שזה יפה ומושלם, בפנים יש לזה פאף, זה מגיע עם פאף, וזה באמת פעם ראשונה שאני משתמשת בפודרה עם פאף משנים, שנים באמת, ובפנים זה ממש ממש נוח, זה גרוס, אבל יש מין מנגנון כזה, אני לא יכולה להראות לכם כי זה פשוט ייפול לי כאן על כל השולחן, אבל בעצם מסובבים את זה קצת, וכל פעם זה מוציא טיפה פודרה וזה ממש ממש נוח. הפודרה עצמה מקבעת עושה מט, אבל לא מת, לא רואים את הפודרה על הפנים, זה עמיד, זה טוב לכל היום, זה גורם למייקאפ שלי לראות, פשוט מהמם, כן, והפודרה הזו באמת באמת מושלמת, אני התאהבתי בה ברמות קשות החודש. המוצר הבא לצערי שבור, תודה רבה לליה, זה ממש מבאס, אבל הייתי חייבת להראות לכם את זה, זה הסדרה של שני הילייטרים החדשים של אופרה שהם עשו בשיתוף עם שתי בלוגריות בארצות הברית, אז זה הגוון You Do You, הבלוגריות קוראים להם Dupe That אגב, והגוון הזה, אני לא רוצה לפתוח את זה כי שוב זה ילחלך וזה שבור וליה תודה רבה, אבל זה עליי היום, זה ההיילייט שעליי היום, זה דופ מצוין לשימרינג סקין פרפקטור של בקה, שמפיין פופ של ג'קלין היל. שאת זה כמובן אפשר להשיג בארץ, את זה כן, זה אופרה, אפשר להשיג את זה בגילתי, והמרקם קצת שונה, אבל מבחינת גוון, דופ, לכל דבר מושלם, יפה, מהמם, באמת יתאים למלא מלא גוונים, אז הייתי חייבת להראות לכם גם את זה. החודש אני אכניס פסמים, שזה משהו שלא עשיתי מלא מלא זמן, אני רוצה קודם כל להמליץ על הבוסם של קלואה, שקיבלתי אותו בחודש נובמבר, ואני מתה על הירוק של קלואה, אבל סיימתי אותו מזמן מזמן מזמן, ועוד לא יצא לי להתחדש, והפעם אני כל כך שמחה ששלחו לי את זה האמת, והתאהבתי בוורוד. עכשיו שאני בהיריון, אני מוצאת שפסמים שאני לא אוהבת, אז אני ממש לא אוהבת. טוב, מי שהייתה פעם בהיריון יודעת איך זה, ריח זה דבר מאוד רגיש בהיריון,
אז בושם שאני כן אוהבת ולא מכביד עליי, ממש כיף לי עם זה. אז אני לא יודעת איך להגדיר את זה חוץ מהמילה פרש, זה כאילו המילה, נראה לי, אני שונאת להשתמש במילה הזה, פרשי, אבל זה באמת ככה, זה לא ריח פרחוני מדי, זה לא ריח מתוק מדי, הוא פשוט מרגיש כזה מרענן, אז ממש ממש אהבתי את זה, הוא כליל יחסית, זה עוד את וולט. והבושם השני זה של ג'יוונשי, Live Irresistible, Eau de Parfum. זה כמובן הרבה יותר חזק, כי זה פרפום וזה טואלט, אבל לערב אני משתמש בזה, בואו נדבר רגע על הבקבוק שהוא מושלם. הריח הזה הרבה יותר מתוק ממה שהייתי מצפה מאו דה פרפום של ג'יוונשי, כי בדרך כלל דברים יוקרתיים יש להם ריח כזה של סבתות ונורא זקן, וזה אין לזה את זה, אז יש איזה ריח דווקא מתוק וחזק, ואני מתה על זה, מזכיר לי קצת את הבונבון שאני נורא נורא אוהבת, וכן, לא השתמשתי בזה הרבה עדיין, אבל קיבלתי את זה בחודש נובמבר, והתאהבתי בבושם, וגם עידן אמר לי, וואו, איזה בקבוק יפה, אז כן, סיבה להראות לכם אותו. אחרי מספר חודשים של אכזבות עם מסירים דו-פאזיים, שכל פעם אני מתאכזבת, אני מנסה עוד אחד ולא אוהבת ולא אוהבת, מצאתי מסיר דו-פאזי ממש טוב. של המותג איב רושה, שגם לא כל כך הראיתי את המותג הזה מספיק נראה לי בערוץ שלי, מותג צרפתי שהגיע לארץ, אני יודעת שיש את זה בקניון איילון, אני לא יודעת עוד איפה בארץ, אבל מסיר איפור דו פאזי, מאוד מאוד פשוט, כחול ושקוף, משקשיקים ביחד, אבל באמת באמת יעיל, לא משאיר תחושה שמנונית על הפרצוף, כן, ומסיר ממש טוב. הדבר האחרון שאני אמליץ עליו בסרטון הזה, זה דווקא לא מהתחום של היופי וטיפוח, טיונים, חליטות של לייף. וואו, אני התאהבתי בדבר הזה, ואמרתי אני חייבת להראות לכם. קודם כל זה ללא קפאין, אז בהיריון לא מומלץ לשתות הרבה קפאין, וגם תה עם קפאין לא מומלץ לתינוקות או לילדים בכלל. אז מה שאני בדרך כלל עושה זה אני עושה לעצמי, ואז אני שמה טיפונת רק שיהיה קצת טעם גם לליה בבקבוק שלה. אז קודם כל האיכות של השקית עצמה ממש ממש טובה, זה ישמע לכם כאילו מה אשלים, על מה את מקשקשת עכשיו על האיכות של השקית, אבל זה חשוב, זה באמת חשוב, זה מבד כזה באמת איכותי, וזה לא מתפורר ואין גושים כאלה של חתיכות שנשארות לי בתי, אני שונאת את זה. זה ללא קפאין, אין לזה ממש טעם של תי, זה יותר פשוט באמת טעם צמחי, וממש אהבתי את הטעם, וממש אהבתי את זה, אני לא יודעת איך להסביר, אבל כשאני שותה את זה אני מרגישה שזה רענן, אני מתה לעשות את זה גם קר, עכשיו שכבר חורף אבל, החם גם כמובן כיפי. יש לי עוד משהו אחד, שכחתי לגמרי, הרבה זמן רציתי לספר לכם על זה ולא יצא לי, אז היום נזכרתי, כי השתמשתי בזה אתמול בלילה. מכירים את המכשיר הזה? קוראים לזה סליק, מפרסמים את זה לא מעט בטלוויזיה, והרבה זמן האמת אני משתמשת בזה, אבל כל פעם אני כזה שוכחת לספר לכם. זה מגיע בקופסה כזו, ובעצם את יכולה לעשות הסרת שיער עם חוט בשפם, ממש ממש בנוח. אני שונאת שעושים לי חוט בשפם, זה כואב לי רצח, אני יכולה לעשות שווה, בכל מיני אזורים בגוף שלי ואני יכולה לעמוד בזה ולהסיר שפם פה עם חוט, זה אחד הדברים שהכי כואבים לי, אני בוכה, אני היסטרית, זה עושה לי מלא מלא פיצונים, אני שונאת את זה. זה דבר מושלם בגלל שאני יכולה בעצמי כל יום או כל יומיים או מתי שאני מרגישה פשוט עוד לעבור ולהוציא עוד איזה שתי שערות, עוד איזה שתי שערות, ואז זה לא כואב, ולאט לאט אני פשוט מתחזקת את זה כל כמה ימים, וכשמתחזקים את זה, זה לא כואב כמו שכשאת מגיעה ויש לך מלא מלא שיער ואת צריך להסיר את הכל. אז זה מסיר ביעילות, זה חוט, זה לא עושה לי פיצונים בכלל, אני כל פעם עושה לעצמי קצת, והחוט בעצם זה מגיע עם גלגל כזה בפנים, עם מלא חוטים שבעצמך את יכולה להחליף. אני לא אשקר, הסתכלתי בסרטון הדרכה ביוטיוב על איך להחליף את החוט הזה, אולי 70,000 פעם, הרגשתי הכי טפשת הריון, לא הצלחתי להבין, בסוף אבל הצלחתי להבין איך עושים את זה, זה קצת מסובך, אבל בסוף אני הצלחתי להחליף לבד את החוט אחרי שזה נקרא לי, וזהו, כן, מוצר מדהים. ולמוצר שפחות מומלץ ובאמת החמצה מבחינתי החודש,
עצוב לי להגיד את זה, כל כך רציתי לאהוב את המוצר הזה. זה Alpha Clean Skin של דוקטור אור, for combination and oily skin prone to excessive shine and blemishes. כתוב שיש בזה חומצה לקטית, pH 5, זה אומר שזה מאוזן, אבל מה שלא אהבתי בכלל בסבון פנים הזה בעצם, זה ש... עוד לא הסתכלתי אפילו במרכיבים, התחלתי להשתמש בזה, זה הקציף ברמה של כל הפרצוף שלי, היה בועות, כאילו בועות מאף, מהפה, בעיניים, לא כיף. אמרתי לעצמי, בטוח יש בזה SLS, הסתכלתי במרכיבים, ראיתי שבאמת מרכיב שני זה SLS, פחות מומלץ, אבל עזבו את זה שזה גם היה כתוב, אני המשכתי להשתמש בזה, ואחרי איזה שבוע וחצי, שבועיים כבר רגשתי, שהאור שלי מיובש, התחלתי לראות פיצונים, אמרתי, זו, מפסיקה להשתמש בזה, הפסקתי להשתמש בזה, חזרתי למשהו טוב שהוא ללא SLS, והפיצונים נעלמו שוב. אז כן, אתם יודעים מה אני חושבת על SLS, ולצערי אני לא ממליצה על הסבון פנים הזה. אמרתי לכם שהסרטון היום יהיה ארוך, אמרתי, אני הזהרתי אתכם מראש. זה הכל אבל להפעם, מקווה שנהניתם מהסרטון, לא לשכוח להשתתף בהגרלה כאן בערוץ וגם באינסטגרם שלי, כל הפרטים יהיו רשומים למטה בתיבת המידע, וקישור לאינסטגרם אם אין לכם במקרה, אם אתם לא יודעות, אז זה יהיה רשום שם גם. אוהבת אתכם, שיהיה לכולם אחלה יום, see you next time, ביי ביי.